פגישת עסקים, הפודקאסט, מה קורה? עידן, מה העניינים? מה קורה? מצוין, נמצא איתנו היום מור פאר. היי מור, מה שלומך? אהלן, מה העניינים? ברוך הבא. מעולה, ברוך הבא. Thank you. מור, אתה מוביל מערכי מחירות ועוזר לחברות להגדיל הכנסות. אמת. עכשיו, אני רגע רוצה להגיד משהו. את אמרת לי, כשאנחנו מביאים את מור לפודקאסט, שאנחנו הולכים לדבר בעצם על עולם המחירות. נכון. נכון? עכשיו, זה עולם, לפי מה שמור ככה סיפר עוד לפני הצילום, זה עולם ענק, עם מלא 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 דברים שאפשר לדבר עליהם, ואני רוצה שבעצם אנחנו ככה כמה שיותר, תנסה להיכנס לזה כמה שיותר, ותנסה גם לדייק אותנו, וגם את הצופים ואת המאזינים, כדי שנוכל לצאת מפה היום עם המון מידע לגבי העולם הזה. אז על מה אנחנו הולכים לדבר בעצם? אנחנו הולכים לדבר על הרבה דברים, ואנחנו גם ננסה לעשות את זה כמה שיותר באמת מותאם לעסקים, כי בעצם מור הולך לשבור לנו היום כמה קונספציות שחשבנו על מי צריך למכור וכמה ולמה. אז יאללה, בואו נתחיל. אני חייבת להגיד לך משהו. מחירות זה בסה באופן כללי, נכון? אז זאת אומרת, כן. זאת אחד מהדברים שאני חושבת שכולם צריכים לעשות אותם, אבל היינו מתים. זאת אומרת, אם אתה לא איש מחירות, אתה מת להיפטר ממנו, אתה מת להעיף אותו ממך. אתה מת שיהיה את המישהו הזה, שיודע למכור. שיקח את הדבר הזה ממך וישחרר אותך לעשות דברים אחרים בעסק. העניין הוא שהרבה פעמים אנשים מסתכלים על מחירות פשוט מהזווית הלא נכונה. מסתכלים על מחירות כאני בא כדי לעשות משהו, לעשות פעולה עם בן אדם בצד השני ולקחת לו כסף. וכשאנחנו מסתכלים גם על אנשי מחירות שמוכרים לנו, אנחנו רואים את זה באותה צורה. הוא התקשר רק כדי לקחת את הכסף שלי. אבל זה באיזשהו מקום זה. זאת אומרת, אתה רוצה את העסק שלך כדי למכור את המוצר שלך למישהו. אז זהו, שזה הולך הפוך. כשמסתכלים על איש מחירות מהעיניים הנכונות, אם לדוגמה ניקח רופא שיניים, פעם חשבת על רופא שיניים כאיש מחירות? אין סיכוי. נראה שלא. שלי בטוח. אבל מה קורה אצל רופא שיניים? בן אדם מגיע עם כאב, בוא ניקח, ניתן סקאלה מ-1 עד 10, 9. כואבת לו השן ברמה מטורפת. כמה הוא יהיה מוכן, willing to pay the price, לשלם סכום גבוה כדי לטפל בבעיה, כשמאוד כואב לו? וואלה. הוא יחשוב פעמיים. הוא יהיה מוכן לשלם כל דבר שצריך כדי לפתור את הבעיה שלו. ואיש מחירות עושה בדיוק את זה. אתה יודע למה אני צוחק? כי כאילו, אתה מגיע לרופא שיניים, אתה כבר מגיע עם הכאב, עם הבעיה והכל, ואתה כבר אומר, יאללה, כאילו, ככה מה שצריך וזה, תפל לי בבעיה. עכשיו, כאן ועכשיו. זה לא עכשיו לבוא, טוב, אתה יודע מה, תן לי לבדוק עוד שתי הצעות מחיר, נראות כאילו, אין לך את הזמן הזה, אתה רוצה כאילו כאן ועכשיו. וזה ממש נכון, אז בגלל זה ככה נכנס לי ב... והנקודה עם אנשי מחירות טובים זה שהם מבינים שמה שהם עושים, התפקיד האמיתי שלהם זה לפתור בעיות לאנשים, למלא צרכים לאנשים, ולעזור להם להיות יותר ממה שהם היום, בעצם להשיג מצב חדש, מצב נתון חדש, טוב יותר ממה שהם הגיעו לפני. ואיש מחירות טוב מבין שהוא סוג של שליח, הוא עושה משהו שעוזר לצד השני לפתור בעיות ולשפר את החיים שלו. וברגע שאתה בא מהמקום הזה, אז אתה כבר לא מרגיש סיילסמן איצ'י כזה שרק מנסה לקחת ארנקים. זה לא זה. אתה בא ממקום של לעזור לאנשים לפתור בעיות. ואחד הדברים הראשונים שאני עושה עם אנשים זה באמת לוודא מאיפה הם מוכרים. אני חושב שאחת הבעיות אבל שאנשים מסתכלים מבחינת מחירות, הם אומרים, הם מסתכלים על זה כעל עוד תיק. אוקיי, כאילו עכשיו פתחתי עסק. בסדר, בואו רגע נלך להתחלה. פתחתי עסק, אני צריך לשווק אותו, אני צריך למכור את המוצר שלי, ועכשיו זה להיות גם סוכן שטח, להתחיל לטייל ולפגוש אנשים ולמכור להם והכל. זה עוד תיק. אז הם לא מסתכלים על זה כעל זה, אני זה העסק, אלא פשוט כעל עוד משימה. איך אתה מנתק להם את החשיבה הזאת? קודם כל אני מחליף מילה, אני לא אומר אני צריך למכור, אני רוצה למכור. למה אני רוצה למכור? הרצון הזה, אגב זה מחקר מאוד מאוד גדול שעשו ב-32 תעשיות שונות, בדקו מה אנשי המחירות הטובים ביותר ב-32 תעשיות, מה מאפיין אותם באישיות שלהם, וגילו שהדבר הראשון זה רצון אז. להצליח ולהיות טובים במה שהם עושים. כשאני בתור בעל עסק רוצה לעזור לכמה שיותר לקוחות, להפיץ בשורה, לצאת החוצה ולעזור לכמה שיותר אנשים, אז זה כבר לא אני צריך, זה לא מחלקה בעסק. מחירות זה הלב של העסק. קחו כל חברה מכל תחום, בדרך כלל האנשים, אם ניקח את התפקידים הזוטרים יותר, האנשים שמרוויחים הכי הרבה כסף והכי מתוגמלים, הם אנשי המחירות, הם אלה שמכניסים כסף למערכת, הם אלה ש... פוגשים את הקהל שם בחוץ, והם מייצרים את התנועה של הלקוחות, ומעבירים את הערך החוצה. ואנשי מחירות מניעים את הכלכלה, מניעים את העולם, כשאתה חושב על זה. אנחנו מדברים בעצם אבל על כמה סוגי אנשי מחירות, נכון? זאת אומרת, אין באמת את ה... אני אתן לך דוגמה,
שאני, בכוונה אני אומר כמה סוגי אנשי מחירות, כי אני למשל בעבר, לפני הרבה שנים, ניסו לגייס אותי לאיזה, לא יודע, פירמידה, לא יודע, לא זוכר את השיטות האלה, ומי שדיבר איתי, הוא היה מאוד אגרסיבי. זאת אומרת, איש מחירות מהטייטל הזה שאנחנו מכירים לשמצה אפילו. איש מחירות שהוא מאוד מאוד אגרסיבי. אני זוכר שהוא... וורסט וולף כזה. כן. סוג של, כן. אני זוכר שהוא ישב איתי ו... ואתה יודע, והתחיל כזה, ואתה חייב, ואתה צריך, ואתה זה, ותראה, וזה הצ'ק שאני עשיתי, והוא פתח את הצ'ק, והכל, עכשיו, אתה יודע, אתה מסתכל על הצ'ק, אתה אומר, כאילו, כל הכבוד, אתה רוצה שאני אפקיד לך אותו, כאילו, מה אתה רוצה ממני? באמת, מה אתה רוצה ממני? בסוף אני יצאתי, אני חושב שיצאתי מבועת מכל הסיפור הזה, פחות עם רצון למכור, אלא יותר להתרחק מהנישה הזאת. אז מה שאני באמת באמת חושב שהוא הדבר הנכון, וחשוב, הכי חשוב שיש, זה מה המניע שלך. זאת אומרת, המקום שממנו אתה פועל. אני חושב שאתה יכול להגיע לתוצאות הרבה יותר טובות, ואגב מחקרים מאששים את מה שאני אומר, לא רק שאתה רוצה בשביל עצמך להשיג יותר ולהרוויח יותר כסף, זה חשוב, אני לא, חלילה לא מזלזל בזה, אני רק אומר שהרצון לעזור לאנשים אחרים וההנאה שלך משם, לכיוון של למכור, פשוט מקל על כל הסיפור. כי אז כשאתה פוגש בן אדם, אתה לא הופך להיות פרזנטור שרק מציג מוצר ועושה שואו אוף ומראה הצלחות, לא, אתה שואל שאלות. איש מחירות מעולה, הוא שואל שאלות מעולה. ואז אתה שואל את הבן אדם, תגיד, מה היית רוצה שיקרה? לאן היית רוצה להגיע? מה ניסית עד עכשיו? עבד לך, לא עבד לך? אוקיי, מה אתה חושב שהיית יכול לעשות שונה? שואל שאלות, מבין מה קורה בצד השני באמת. כל מחירה לדעתך צריכה לכלול שאלת שאלות, כי יש מוצרים שאתה לא מצפה שישאלו אותך שאלות. אז ברוב המוחלט של המקרים זה כן, חוץ משוב, אנחנו גם חיים היום בעידן דיגיטלי, שם אנשים בעצם קונים לבד. ואגב, זאת התפיסה שצריך לאמץ עכשיו, אנחנו כבר בעידן חדש לחלוטין, והתפיסה החדשה הזאת צריכה להיות איך אנשים קונים, לא איך אני מוכר. אני רוצה רגע לשאול אותך, אני הסתכלתי קצת בעמוד שלך בפייסבוק, בסרטונים שאתה מעלה, האנשים שאתה עובד איתם, המעבר הזה לעולם הדיגיטלי, לא מפחיד אותם? אז אני יכול להגיד לך שאנשים נרתעים, אלה שהם old school באמת, והולכים באמת על פרסומים בעיתונים, או דברים שבאמת ישנים מקומונים הרבה. המעבר לדיגיטל הוא מפחיד, אבל once עושים אותו, ורואים את התוצאות שלו, ואת היתרונות שיש בדיגיטל, כמו כמה אנשים, יש לך ממש נתונים. אתה רואה אבל יותר, חבר'ה צעירים, יותר מבוגרים, יש כאילו מה, איך זה מבחינת איזון? האמת שיש קורלציה מלאה בין הגיל, ככל שהוא יותר צעיר, יותר אנשים נכנסים לשם מוקדם, יש חבר'ה היום יזמים צעירים שמתחילים ופותחים עסקים, שהם בגילאים מאוד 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 צעירים, והם מצליחים מאוד בדיגיטל, הם פשוט חיים את העולם הזה. ומה שהחבר'ה שהם קצת יותר, ככה בגילאים יותר מתקדמים, צריכים לעשות, זה באמת להבין שהעולם נמצא שם. מדברים על העידנים שהעולם שלנו עבר, עידן התעשייה, החקלאות, תעשייה וכן הלאה. עברנו עכשיו את עידן האינטרנט, ועכשיו יש עוד עידן חדש שהולך לבוא, צריך גמישות, לא יעזור כלום. כדי להתקדם ולהצליח, צריך את הגמישות הזו, והאינטרנט הוא דרך מדהימה לפגוש לקוחות ולהופיע, להציג את עצמך, את המוצרים שלך, ו-to show up, מה שנקרא. אז רגע, אני רוצה רגע לחזור לעניין של המחירות והבעלי עסקים. אז לפי מה שאתה אומר, אנחנו לא, אם ניקח את הדוגמה הקיצונית שעידן אלה, של הסיילסמן האגרסיבי, וניקח את הדוגמה שאנחנו, בוא נגיד, בעל עסק ממוצר, בן אדם ככה שהוא, שיש לו פשוט עסק ורוצה למקסם את התוצאות שלו, אתה אומר שכל אחד בעצם יכול למכור, או שצריך להיות הניצוץ הזה, שצריך להיות לי האופי הזה, שצריכות להיות לי היכולות האלה, האם כל אחד יכול להביא את עצמו למצב שבו הוא יודע למכור ולמכור טוב, ואם לא, אז מה צריך ללמוד בשביל לעשות את זה? אוקיי, אז אני אתחיל ואגיד שכל דבר שאני מדבר עליו, או מבוסס מחקרים, או מבוסס תוצאות בשטח, אני לא אגיד משהו שאני לא ראיתי בעיניים שהוא באמת קורה, ואחד הדברים שראיתי לאורך זמן, זה שכל בן אדם יכול למכור הרבה יותר ממה שהוא חושב. וואלה. זאת אומרת, אנשים הגיעו באמת במצבים, בישנות מאוד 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 גבוהה, אני לא מה שהייתי פעם, אני בעצמי הייתי בחור מאוד מאוד בישן, ואני יכול להגיד לכם שזה 80% מה שקורה לנו בין האוזניים, ואיך אנחנו חושבים, ואיך אנחנו מתייחסים לעצמנו ולמסוגלות שלנו, ו-20% זה הטכניקות, שיטות וכל הדברים מסביב. זה מעודד. מאוד. זה מאוד מעודד, והעניין הוא פשוט, זה מתחיל מדימוי עצמי, איך אני רואה את עצמי, איך אני רואה את המוצר שלי ואת ההתייחסות שלי ללקוחות, האם אני רואה לקוחות כמו ארנקים מהלכים כאלה שצריך לקחת להם את הכסף, או כאנשים שאני עוזר להם לפתור בעיות, ובתמורה לזה יש אנרגיה שעוברת לצד השני. אני עוזר לו לפתור בעיות, אני מקבל על זה תשלום, וזה הגיוני.
והיחס צריך להיות כזה שהערך שאני נותן הרבה הרבה יותר גבוה מהכסף שאני מקבל. וזה, ברגע שאתה מבין את זה ואתה מבין שאתה פשוט עוזר לאנשים, זה כבר מקל על כל הסיפור. בוא תן לי ככה איזה מקרה, סיפור אחד שאתה אחד מהלקוחות שליווית אותו, ובאמת הוא הצליח לעשות את השינוי הזה, וזה באמת כאילו עבד לו. אז אני אתן דווקא מקרה של, אני הכי אוהב את המקרים הפרסונליים של בן אדם ספציפי, ויש איש מחירות אחד שעבד בארגון, והוא הגיע והוא אמר, תקשיב, אני בחור בישן, אין לי ניסיון במחירות, ואני רוצה להצליח ולהתקדם. אחרי 3 חודשים של עבודה משותפת, הוא שלח לי הודעה, אני לא מאמין שהגעתי לזה. אם היית אומר לי שלפני 3 חודשים, אני אהיה היום במקום שבו סגרתי 72,000 שקל בעסקאות, וואו. הייתי אומר לך שאתה דפוק. ציטוט של הוואטסאפ שלו. מה שעוד יותר מדהים, זה שחצי שנה אחר כך הוא סגר עסקאות בחודש אחד של 720,000 שקל. אחת הסיבות שביקשתי ממך את הדוגמה, זה כדי גם להבין באמת את הפרק זמן הזה, כי אנשים בטח עכשיו יושבים בבית וגם מאזינים, והם חושבים לעצמם, טוב, עכשיו זה כאילו לעבור תהליך, ומה, עכשיו חצי שנה, שנה אולי של לימודים וזה, למי יש את הזמן הזה והכל. פה אתה נותן דוגמה, 3 חודשים. אז איך עושים את זה? 3 חודשים וחצי שנה. מאוד מאוד אופטימי. איך עושים את הסוויץ' הזה? אני רק אגיד משהו אחד. זה דרש מהצד השני להיות מאוד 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 פתוח ללמידה. זאת אומרת, הבחור הזה, זה אחד האנשים הכי open-minded, כוס ריקה, כמו שאומרים ככה באמנויות לחימה העתיקות. והנקודה פה זה באמת לבוא עם פתיחות מלאה ללמוד, ויותר חשוב מזה, מה שהרוב המוחלט של האנשים היום לא עושים, זה לעשות בשטח. זאת אומרת, ליישם את הכלים. אם נתתי איזשהו כלי מבוסס מחקרים להתגברות על ביטחון עצמי, להשתמש בו. כי אחרת זה, אתה יודע, זה עוד ג'אנקי ועוד לצרוך תוכן ומידע ולא לעשות איתו כלום. והמטרה היא לקחת את הדברים לפרקטיקה. אני תופס מעצמי בן אדם של פרקטיקה, ואני חושב שכל העניין עם למידה היום, זה באמת לקחת את הידע, ליישם אותו ולראות מה הוא עושה בשטח. וזה משהו שהבחור הזה עשה, וזה מה שאני ממליץ גם לכל אחד אחר לעשות. ואיך עושים את הסוויץ' הזה? מהמקום שבו אתה מרגיש שאתה סולד מכל דבר שקשור למחירה, ואתה יודע שאתה צריך, ואתה, אוקיי, מה עכשיו? איך מתחילים? איך ניגשים לעניין הזה של תכלס להבין מה אתה צריך לעשות כדי למכור יותר בעסק שלך או... אז אחד זה להבין שאתה חייב לשמור על איזון. איזון, כמו כל דבר בחיים, אני חושב שאיזונים בחיים זה תחום שקשה להבין אותו, אבל הוא חייב לקרות בכל תחום. ובמחירה אני קורא לאיזון הזה משימה ונשמה. אתה מבין שאתה עושה את המחירה מתוך תכלית, מתוך איזושהי שליחות או מטרה שאתה רוצה לקדם, והמשימה אתה זוכר שאתה צריך גם לייצר תוצאות בפועל, וזה בסדר לרצות לכוון לייצר תוצאות, בשביל זה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. אז אנחנו משלבים בין שניהם, שומרים על האיזון הזה, ואז אומרים אוקיי, מהמיינד הזה אני יוצא החוצה, ועכשיו כשאני יודע שאני הולך לעזור לאנשים ובדרך לקבל את התמורה שלי, אני הולך ללמוד איך לעשות את זה בצורה נכונה. אז יוצאים החוצה ולומדים. אנחנו אבל, אם אנחנו רגע נדבר על המדינה שאנחנו חיים בה, מדינה מאוד לחוצה. זאת אומרת, אנחנו מדברים גם תקופת קורונה וסגרים והכל, ואני מניח שזה גם משפיע באיזשהו אופן, גם מבחינת העבודה שלך מול הלקוחות. אתה מרגיש את זה? הלחץ הוא חשוב במחירות. אני אגיד משהו שבדרך כלל לא אגיד, הוא חשוב, אבל הוא מסוכן מאוד. זאת אומרת, גם פה האיזון הוא קריטי. יש לחץ שמניע אותך לפעולה, לחץ מלסגור עסקאות, לחץ מלגרום לעצמך לעשות דברים לא נוחים, לצאת מאזור הנוחות שלך ולעשות פעולות, ויש לחץ שהוא פשוט הורס לך כל סיכוי. לחץ שגורם לך לחשוב שאתה לא מספיק טוב, ואתה לא מספיק איכותי או מקצועי כדי לייצר תוצאות בשטח. אז גם פה צריך למתן את זה ולאזן את זה, ולהשתמש בכלים מבוססי מחקרים כדי לפתור את זה. יש לך דוגמה לקליפ הזה לתת לנו? יש פה איזשהו משהו שהוא קצת גדול. אתה אומר להשתמש בכלים שמבוססים מחקרים. מי אמור להשתמש בזה? אנחנו כאנשי מחירות אמורים להשתמש בכלים האלה? אני חושב שכל בן אדם הוא איש מחירות. נתחיל מזה. כל בן אדם הוא איש מחירות. רוצים בזה, לא רוצים בזה. ניתן כמה דוגמאות קלאסיות. אתה הולך לרעיון עבודה. יש עוד אנשים שקורות החיים שלהם יושבים שם על השולחן של המעסיק, והוא צריך לקבל החלטה שאתה זה הבן אדם.
כדי לקבל את ההחלטה הזאת, אתה חייב לעשות שם משהו בצד השני. אין לך סיכוי אחרת. וכמה אנשים נופלים בזה, אבל... זאת אומרת שבעצם כל סיטואציה שהיא, זאת אומרת, גם עם רעיון עבודה, כמו שאתה אומר, אני בתור מי שמתראיינת מוכרת. מוכרת את עצמי, מוכרת את המשרה שאני רוצה. הגענו כבר למצב שעושים כתבות בטלוויזיה על איך להציג את עצמך ברעיון עבודה. אנשים לא באמת יודעים את זה. אוקיי, אז אני יכול לתת דוגמה ספציפית על מרכז הערכה שהייתי בו, שמגיע, מרכז הערכה, מגיעים אנשים, והם כולם, כל המשתתפים, שם היו משהו כמו 7 או 8 משתתפים, כולם היו בפוזיציה טובה יותר משלי, עם התארים והניסיון וכל מה שהיה צריך, כשלי לא היה אף אחד מהם. ומה שקרה שם זה שהגיע המנהל שם, והוא מציג את הערכים שחשובים לחברה שיהיו בצד השני. רוב האנשים פשוט התעלמו והיו עסוקים בתוך הראש של עצמם, ומה קורה, ומה להגיד, מה להגיד, מה אני צריך להגיד, מה לעשות, איך להתמודד. והם כותבים לעצמם כל מיני הערות והכל. אני מסתכל עליו, מקשיב למילים שהוא אומר, ואחר כך כשהוא שאל את כל המשתתפים, מה חשוב לכם שיהיה בחברה שאתם מגיעים לעבוד בה, אז... כולם בבלאקאוט. אז אמרתי בדיוק את הדברים שהוא אמר, שהוא נגע בהם, כמובן, הייתה קורלציה מלאה לערכים שלי, והחלתי להשתמש בזה. ואז מה שקרה זה ש... אתה רואה את הניצוץ הזה בעיניים. הוא הבין שאני הבן אדם הנכון. זאת אומרת, הקשבת לו, הבנת מה חשוב לו, קודדת בראש את אותם כמה ביטויים שהבנת שחשוב, בעצם מנסה למכור לך וחשובים לו, והוא רוצה אותם אצלו בבית, נקרא לזה, או אצלו בחברה, ומחרת לו את עצמך דרך אותם ערכים בעצם. נכון, והנקודה החשובה פה היא סינון קצר, קצר ומהיר, לבדוק האם קורית פה מניפולציה. מה הכוונה? פה נכנס העניין של נשמה. יש משימה ונשמה. המשימה היה לי ברור איך הוא סוגר עסקה. היה לי ברור מה הוא צריך לעשות, מה אני צריך לעשות שם ברעיון הזה ובמרכז הזה, כדי לסגור עסקה. אבל זה לא רק זה. מה שמאוד מאוד חשוב, זה להוסיף את העניין של נשמה. פה אני עושה סינון עם עצמי, האם הערכים שהוא אמר, תואמים לערכים שלי. אם כן, יש אור ירוק, אני עושה את מה שצריך כדי להתקדם. ומה שאנשים פשוט לא מבינים, זה שהדברים הקטנים האלה, וזה דברים, אגב, סופר אנושיים. הקשבה. סופר אנושיים. היום אנשים לא מקשיבים בכלל אחד לשני. וואי, אני חייבת לספר סיפור בהקשר הזה. משהו שהיה לי מור, אני חושבת שבפעם הראשונה שנפגשנו זה קרה, תקן אותי אם אני טועה. נפגשנו בפגישה העסקית בבית קפה, להכיר אחד השני, לקראת איזה תהליך, לקראת מקום שעבדנו פה ביחד, שרצינו להתחיל לשתף פעולה. ואנחנו חושבים בבית קפה, הכי סטנדרטי שיש, וכל אחד מזמין את הקפה שלו, עוברת איזה מלצרית תוך כדי, בדרך כלל שאתה שותה את הקפה, אז באים ושמים לך איזה מפית, או כסמים, או כל דבר אחר, הכי סטנדרטי בעולם. זה דברים שאתה לא שם אליהם לב, אבל איך שהמלצרית עוברת, מור עוצר הכל, אומר לי, עצרי. את קלטת מה היה פה עכשיו? אמרתי, לא. כן, היא שמה הכסמים, מה לא לטעמך, משהו כזה. רגע, אני אסדר את הכסמים, אולי... משהו פה לא היה בסדר, אז אומר לי, בואי תביני, וזה משפט שבאמת לקחתי ממור לחיים, בואי תביני למה הכל זה מכירות. ואתה רוצה להמשיך את הסיפור? זאת אומרת, משהו בהתנהגות של המלצרית הפריע לך. דרך כסמים הבנת שזה... אז הדבר הראשון שאנשים קונים ממך זה הגישה שלך. בסדר, הגישה. יש אנשים עם גישה קטרנית, שלילית, ומיד מרגישים את זה, זה משהו שאי אפשר להתעלם ממנו. הוא נמצא שם תמיד בחדר, וכל בן אדם כזה ישר קולטים. כשהיא הגיעה ושמה את הקסמים האלה, מה שקרה שם זה שהיא עשתה את זה בגישה של, אתם רוצים עוד משהו? אוקיי. זה הפרצוף, זו הגישה, זה... זה גם היה תוך כדי תנועה. זה היה תוך כדי תנועה, כאילו על הדרך. על הדרך, בדיוק. ובן אדם שהיה רוצה באמת, באמת לקדם פה מחירה, או הזמנה נוספת של הכוח, הוא היה גם מתעכב איתך כמה שניות. הייתה צריכה לעצור. מניחת הקסמים בעדינות, מסתכלת עלינו, איך היה לכם? כבר ההרגשה בצד השני... וואו, זה בום, זה כל כך משמעותי. כבר ההרגשה בצד השני, ואנשים קונים מרגש. אחר כך מצדיקים את זה רציונלית, אבל הקנייה היא רגשית כמעט ברוב המוחלט של המקרים. ומה שקורה זה שהיא הייתה עושה את זה ושואלת, אתם רוצים עוד משהו? יש לנו קינוחים מדהימים. זאת אומרת, האישיות, החלק האישי יותר, לגעת בפן האישי, באכפת לי מה שלומך, באיך היה לך, איך הייתה לך החוויה, זה משהו שמבחינתך הוא הקשבה, שאגב, כל בעל עסק אמור ויכול לעשות את זה אצלו. נכון, זאת אומרת, זה לא נכון. באמת עניין של... זה המקום האנושי שקצת שכחנו אותו. אכפת לי מהלקוח שלי, אכפת לי... דיברנו על זה באחד הפודקאסטים, שגם על שמירה על קשר עם הלקוחות. מעבר לעניין של מכירה וסיפקתי את המוצר, יופי, תודה רבה להתראות, אלא גם מדי פעם להרים טלפון ולשאול מה קורה, מה העניינים, כן, ככה קצת תשאול התעניינות, וזה באמת עושה הרגשה טובה גם לצד השני. נכון. אבל אני רגע רוצה רגע להתעכב איתך לקטע של, אמרת שאנשים קונים מרגש. נכון. השאלה, אני לא יודע עד כמה זה, שוב, אולי אתה יודע מנתונים וזה, אבל
כמה באמת זה קיים שאנשים קונים מרגש ולא קונים מזה יותר זולי, אז אני אקח את זה? אז העניין פה זה שבן אדם יקנה, מתי הוא יקנה? כשמה הוא ירגיש? הוא ירגיש שהמוצר, השירות והבן אדם שמציע אותו, יעזור לי לשפר את המצב. לפתור בעיה, למלא צורך, ולהגיע למצב חדש טוב יותר. וכל התהליך הזה הוא תהליך רגשי, פרופר. זאת אומרת, שימי לב שאמרתי, הוא ירגיש שהבן אדם, המוצר, השירות, ההצעה הזאת, זה הדבר הנכון. וכל הסיפור פה זה, כשבן אדם מרגיש שזה הבן אדם הנכון, הערך הנתפס שלו בראש, הרבה יותר חשוב מהמחיר. זאת אומרת, כשיש לי הצעה שהווליו שלה מספיק גבוה, המחיר מתגמד או פחות רלוונטי. אנחנו מכירים גם משפטים, כל מיני קלישאות במשפטים, שלפעמים הזול הוא היקר, כן. והיקר הוא הזול. אז התפיסה פה צריכה להיות, אני עוזר לבן אדם לשפר את ה... אני דורש כמובן תשלום, ואני מאוד מאוד מסודר וברור איך קונים ממני. בסדר? יש תהליך מאוד מאוד ברור, תנאים, תשלומים וכן הלאה. יחד עם זאת, אני עוזר לבן אדם הצד השני לשפר את החיים שלו ולשפר את המצב שלו, ולכן... אני חייב להגיד לך שאני לפעמים מאוד מופתע מסיטואציות שמי שמספק לי את השירות, הוא נותן לי מעבר. עכשיו, אני יודע על עצמי שאני למשל לא אהיה רגוע עד שהלקוח או הלקוחה שלי לא מרוצים מהתוצר, אוקיי? אני לא אהיה רגוע. פייר, גם לא ישן בלילה, ברמה כזאת, לא ישן בלילה. כן. אבל כשעוזרים לי מעבר למה שאני מצפה, אתה מעריך. אני מופתע מזה. אני קודם כל מופתע מזה. אחר כך אני מעריך את זה, אבל קודם כל אני מופתע מזה, כי אני לא רגיל לזה. אני יודע על עצמי ממה שאני נותן, אבל שהצד השני נותן, וזה כאילו מצב שהוא לא הכי משמח. נכון. חייב לציין. לא הכי משמח. אבל זה גם, הוא גם מאוד מאוד משמח, כי אלה שכן עושים את זה, מה קורה עם הלקוחות שלהם? כמה המלצות יהיו להם אחר כך? כמה התחושה הטובה תישאר אצל הצד השני, כמה אחר כך שישאלו על איש מקצוע. אני חושב שזה גם מסר, אבל זה גם מסר גם למי שצופה, למי שצופה בפודקאסט שלנו, שבאמת העניין של לתת קצת מעבר, לא יקרה שום דבר, זה רק ישפר את השירות שלכם. אגב, אם רוצים קצת מחקר להוסיף לזה, שיקרון שכנוע מאוד מאוד... אתה חזק במחקרים. מאוד מאוד חזק. בסדר, זה מספר, בסדר, ספר שנקרא אינפלואנס, רוברט שלדיני, ומה שקורה שם זה שהוא אומר, יש עיקרון שנקרא הדדיות. כשאני מרגיש שמישהו נתן לי משהו ממנו, מה אני מרגיש אחר כך? אני חשבתי במסעדה וחבר שילם במסעדה. מה אני ארגיש בפעם הבאה כשאני יושב איתו במסעדה? צורך להחזיר. וזה העניין. והתחושה הזאת, כשאתה עושה אותה ממקום טוב, ממקום נקי, אתה מבין שזה מקדם אותך anyway. כאילו גם המחקר מראה את זה, וגם בתחושה שלך זה פשוט הרבה הרבה יותר טוב, הרבה יותר קל. איך מתמודדים עם אנשים שלא אוהבים שמוכרים להם? יש אנשים שרק שומעים את, רק רואים את השיחת טלפון על הצג, או רק לצורך העניין, אתה יודע, זה כמו הסיטואציה המפורסמת בחנויות בגדים, שאתה רק נכנס, סליחה, אתם אולי לא, שאת רק נכנסת, סתם לא. ניסית רגע להבין, סתם לא. לא, הנפשות הפועלות כאן, אני יודעת ספציפית קצת פחות, אבל לא שאני רוצה להיות בעניינים מגדריים, אבל כשנכנסים, ואני משם כללי, כשנכנסים לחנות בגדים, ואתה מתחיל רגע להסתכל, ואז אתה רואה את המוכרת בזווית עין, ואתה מתחיל ללכת לצד השני, כי אנשים שונאים גם שמוכרים להם. אז התשובה לזה היא פשוטה, והיא הולכת אולי להפתיע חלק ממי ששומע אתכם, אל תמכרו. מה זאת אומרת? אוקיי. לא, סיימנו. רגע, כל מה שאמרת כאן עכשיו, איך זה מסתדר? כשאני בא במיינדסט של אני כאן כדי לנצח את הצד השני, אני כאן כדי להציק לצד השני עד שהוא יקנה, אני כאן כדי להעביר את המוצר שלי אליו ולקחת כסף, זה מיינדסט של למכור, קלאסי, כמו שאנחנו מכירים ולא אוהבים. שלום, מורן, התקשרתי להציע לך, אף אחד לא רוצה שתציע לו שום דבר. אף אחד. נכון. אף אחד לא רוצה שתציע לו שום דבר. שמתקשרים אליי מחברות, וזה הפלאפון באוטומטית כבר כותב לי של ספאם. נכון. ולמה זה קורה? כי אנשים מסמנים את זה כספאם, כי הם לא רוצים שימכרו להם. והעניין הוא פשוט. אני אומר, אל תמכור. אל תמכור. והגישה פה זה שאני לא מוכר לאף אחד שום דבר, אני עוזר לאנשים לפתור בעיות, וצריך לחשוב ככה ולחיות ככה, זה תודעה יומיומית. זה קונספט, זה כל כך נכון, אבל... ואז אני לא יוצא החוצה כדי למכור, אני יוצא החוצה כדי לסגור עסקאות, אוקיי? לסגור עסקאות. עכשיו,
יש אנשים שיגידו לי, מור, אבל לסגור, מה, אני סוגר אנשים? כבר, יצא לי כבר שיחה עם זה על אנשים. עם אנשים שאומרים לי, שמע, אנחנו לא סוגרים אנשים. זה לא, אתה סוגר עסקה, אבל אתה פותח מערכת יחסים. וואו. ואז יש מקום לאפסלים. כשמערכת היחסים טובה, ואתה אפסלים, רק בוא נסביר בשנייה אחת. אפסל זה מכירת המשך, בעצם מכירה בדרך כלל. זאת אומרת, הכוונה משהו לחזק את הנאמנות של הלקוח למותג שלנו. אל תמכור, תבוא לפתור בעיות. אל תמכור, תבוא לפתור בעיות. טוב יותר באוזן שזה... תבוא לפתור בעיות, לסגור עסקה, וזה בסדר לסגור עסקה, ולקחת תשלום וקחו את מה שמגיע לכם, וגבייה זה לא פחות חשוב מהמחירה עצמה. אני סוגר עסקה, אבל אני פותח מערכת יחסים גם. אני חושבת שאתה פתרת פה כל כך הרבה בעיות עכשיו, לכל כך הרבה אנשי עסקים שאומרים, אני לא רוצה למכור, אז באמת, זה נכון, לא לחשוב על עצמנו בכוח כאנשי מכירות שצריכים עכשיו ללכת ולהביא, זה לא זה. לסמן וים באקסל, לא, אנחנו רוצים לפתור בעיות לכמה שיותר אנשים, המוצר, השירות שלנו הם טובים והם ערכיים, וראוי שהם יפתרו בעיות לכמה שיותר אנשים, והמחירה זה באמת, זה לא, זה כמו שאתה אומר, זה מערכת יחסים. עכשיו, נקודה מאוד מאוד חשובה של הרבה בעלי עסקים, במיוחד הקטנים, אני עובד גם עם חברות וארגונים גדולים, אבל בעלי עסקים קטנים, בעיה מרכזית שאני רואה אצלם, זה שלא מכירים אותם. עכשיו, כשלא מכירים אותך, הסבירות שיקנו ממך היא מאוד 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 נמוכה. מה זאת אומרת לא מכירים אותך? זאת אומרת, יש עיקרון מאוד חשוב שאומר show up, בעצם צא החוצה, תופיע. זה מתייחס יותר לבעלי עסקים קטנים או לארגונים הגדולים? בעיקר לבעלי עסקים הקטנים. אוקיי, לקטנים. ואז מה שקורה שם זה פשוט תופיעו, צאו החוצה. מה זה אומר תופיעו? היום בעידן דיגיטלי להופיע, מה זה אומר? בכל דרך, פוסטים באינסטגרם, פוסטים בפייסבוק, טיק טוק, לינקדין, פשוט תהיו שם בחוץ, וובינרים, פגישות זום, תייצרו מצב שאנשים מתחילים לאט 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 להיחשף. לאט להיחשף ולהכיר אתכם. עכשיו, כשאני נחשף, והמיינדסט שלי, התודעה שלי, מכוונת לי לפתור לאנשים בעיות, כל מה שאני מוציא החוצה, הוא לעזור לאנשים. עכשיו, מה קורה? התפיסה היא נורא פשוטה. יבוא בן אדם, כשראה פוסט שלי, אגב, זה מה שקורה בפועל, ראה פוסט שלי, ראה וידאו שלי שם בחוץ, פתרתי לו בעיה. הוא הלך, חזר לטלפון, נסגרה עסקה. זאת אומרת, עזרת לו. עזרתי לו לפתור בעיה, מה שנקרא result in advance, תוצאות מראש. קיבל מני תוצאה מראש. מה קורה לו? הוא אומר, רגע, אם זה מה שקיבלתי ממנו בחינם, מה יקרה כשאני אשלם לו כסף? מה יקרה כשאני אתחיל לעבוד עם הבן אדם הזה? וזה משהו שאנחנו חייבים לשחרר. צאו החוצה במלוא הדרכם עם כל התוכן והידע והיכולות הכי טובים שיש לכם, ותנו לעולם להכיר אתכם. להיחשף, לצאת החוצה, show up. ואז כשאתה מגיע למצב שפונים אליך, זה כבר מקל על כל הסיפור, אתה לא כל כך מתאמץ, אתה לא צריך למכור לאף אחד. השאלה הטבעית שמגיעה כאן, אבל זה ידע שהוא שלך, זה ידע שאתה מוכר אותו בהמון כסף, יש מתחרים בחוץ, יש אנשים שלא ישתמשו בו, שלא יקנו אותו, למה שתיתן אותו בחינם? אז העניין הוא פשוט. יש מדריך חינמי שאני משחרר החוצה ונותן אותו למי שמעוניין בו, לחמישה ימים לצפייה. ומה שקורה זה שהסטטיסטיקה נורא פשוטה. 90% ממי שמוריד אותו, לא משתמש בו, אפילו לא צופה בו. וואו. רק 10%. שזה אתה יודע למדוד. אתה יודע למדוד, כי זה דיגיטלי, וזאת הסיבה להיות בדיגיטל. והסיפור פה הוא נורא פשוט. 10%, רק הם צופים בזה. 10% האלה הם לקוחות פוטנציאליים. להם אני לא צריך למכור את עצמי. הם כבר ראו מה יש לי לתת, והם לבד רוצים כבר. מדהים. ממש רוצים, כי הם באמת יישמו את זה. אז אל תפחדו לצאת, הרוב המוחלט לא יעשה עם זה כלום, anyway. אז אני רק אגיד משהו. קודם כל, אנחנו ממש לקראת סיום הפודקאסט. אבל כבר הצגת את המדריך החינמי, שזה בעצם רציתי ככה להפנות את זה אליך. זו הזדמנות גם שתספר איפה אנחנו מוצאים את המדריך הזה, כדי שעוד אנשים יוכלו להוריד אותו. אז קודם כל, חיפוש קצר של מור פאר בגוגל, ואתם מגיעים לאתר שלי, ו... אני לא יודע אם תהיה אופציה להשאיר קישור או לא, אם כן, אפשר להשאיר קישור כאן מתחת לפודקאסט. יהיה קישור. קישור, ושם בעצם יש את אייקידו, מדריך וידאו מלא לטיפול בהתנגדויות, עם 12 טכניקות מוכחות לטיפול בהתנגדויות. הוא זמין לצפייה לחמישה ימים, ואגב, דחיפות, בסדר? או לעשות דברים מהר. ותיאום ה10% שמשתמשים בו. זה נטו, תיאום ה10% שהלכה למעשה משתמשים בו ומייצרים תוצאות. אז זהו, זה המדריך שאני נותן. אנחנו הגענו לסוף הפודקאסט.
מור, תודה רבה שהתארחת אצלנו. תודה רבה, רבה, רבה על ההזמנה. ואתה יותר ממוזמן עוד פעם ככה להגיע, ואנחנו, יש לנו... יש לנו עוד המון על מה לדבר. לגמרי. גם לי. לגמרי. אז גם תודה רבה לכם שצפיתם והזנתם, וכמובן, הפרק המלא בכל הכישורים שאנחנו נפרסם, גם בתגובות. זה ביוטיוב וגם בכל אפליקציות הפודקאסט. מורן, תודה רבה. תודה רבה, עידן.